los agujeros con agua. Tantos hombres que nadie necesita. Hacer pausas en el camino. Por aquí no puedes pasar. Amarillo. Un poco de todo. Encontrar el camino de regreso.
מפלצת ירוקה. לא יודעת שיש לה שיער שחור. עוד אמרתי לה שהיא רוקדת. יש רעידת אדמה. עוד לא אמרתי לה כשהיא רוקדת יש רעידת אדמה. יש מפלצת ירוקה עם שיער שחור. אשתי. היום מפלצת, אתמול, מה יהיה כאן? אני יצאתי מפלצת? או אולי